אחת הסיבות שאני כל כך אוהב פיזיקה היא ההדגמה הבאה. במבט ראשון זה נראה לא הגיוני, ואז הכל מתחבר. החוקים הפיזיקליים מתארים את המציאות באופן מדויק, גם אם המציאות מפתיעה. לפנינו מסילה אופקית חלקה, וקרונית שיכולה לנוע על גבי המסילה כמעט ללא חיכוך. על גבי הקרונית מותקן תותח, שמסוגל להעיף כדור ישר כלפי מעלה. נכניס את הכדור לתוך התותח, וכאשר התותח יעבור דרך שער שמותקן בנקודה מסוימת על גבי המסילה, הכדור יעוף. נניח את הקרונית על גבי המסילה, ניתן לה דחיפה קצרה, והיא תתחיל לנוע. כאשר הקרונית תפגוש את השער, הכדור יעוף ישר כלפי מעלה. הקרונית בזמן הזה תמשיך לנוע. האם הכדור יפספס את הקרונית, שבינתיים התקדמה בזמן שהוא עלה וירד באוויר? או אולי הכדור יחזור חזרה לתוך הקרונית? אם כן, מה גרם לו לעקוב ולחזור לתוך הקרונית? נצא לדרך. הכדור עקב בדיוק אחרי הקרונית וביצע פרבולה מושלמת. למה? התותח אכן העיף את הכדור ישירות כלפי מעלה. כלומר העניק לכדור מהירות התחלתית אנכית. אבל הכדור יצא מתוך מערכת התותח שנע במהירות תופקית קבועה. לפי החוק הראשון של ניוטון, חוק ההתמדה, הכדור ימשיך במהירותו הקבועה בציר האופקי כל עוד סכום הכוחות הפועלים על הגוף בציר הזה הוא אפס. המהירות ההתחלתית של הכדור, אם כך, הייתה מורכבת ממהירות אנכית שיצר התותח ומהירות אופקית בשל חוק ההתמדה. המהירות האופקית נשארה קבועה במהלך התנועה של הכדור באוויר, היות ולא פעלו על הכדור כוחות בציר הזה, וכך הכדור פוגש שוב את התותח. בואו נסתכל על זה שוב בהילוך איטי.